אחרי היקר, אולי באמת לא כדאי שאני אתחיל להזכיר לך כמה דברים עכשיו, כמו למשל את עמק הבוסטרים, או את הבודקה עם הליזול, ואת הפתק שעדיין מצוי בכיס הפיג'מה של צי, ובו פרטי ג'יפ הסיור שגרש אותנו בלילה, ובטח שלא את נעלי הבית המעורבים. ובאותה הזדמנות אני גם לא אזכיר לך את מועדון האריות ואפולו ואואזיס, ואת ביקורי העיתים רחמנא ליצלן, ואת 4 ידיים בווילה בכיפור, ואת ארוחות השחיתות בצריף מול בית הכנסת בכיפור אחר, והסנוקר הזה והסנוקר ההוא, ובטח שלא את חגי תרופות חס ושלום. זה באמת לא יהיה נאה, כי יש לנו פה גברת יום הולדת, ולא נחלל את כבודה עם השטויות האלו. אז מזל טוב למזל, ואל תשכחו שניכם שהגענו רק למחצית, והכדור הוא עגול, וכל הדברים האלה שאני לא מזכיר לך, עוד יחזרו ויבואו במחצית השנייה, רק עם יותר שכל ובינה וחוכמת חיים ונחת, הרבה נחת.